אנחנו נכנסים עכשיו לתקופה של סגר, של שבועיים או יותר. מה אדם יכול לעשות בסגר? מצווה מיוחדת בתקופה הזאת. דיברו איתי כמה פסיכולוגים, כמה אנשים שמטפלים, אומרים שיש הרבה אנשים שהם נמצאים בדיכאון, בעצבות, בצער, נמצאים לבד, בודדים. וגם אם אנחנו לא יכולים ללכת לעזור להם, אז אנחנו יכולים להרים טלפון, לחזק, לומר איזה מילה טובה, ללמוד יחד איזה משהו בדרך טלפון. כל אדם יסתכל סביבו ויראה כמה אנשים שיש, שהם כשהם בסגר, הם בודדים לגמרי. בודדים, מגיעים לעצבות, עושים, אנשים יחסים בדיכאון. יותר מדי אנשים. וזה דבר שאנחנו יכולים לעזור. זה רק טלפון אחד, רק מילה טובה, ממש. ואם זה אדם שנמצא קרוב, אפשר גם לשלוח לו עוגה. לא שחסר משהו לאכול, אבל עוגה זה מרפא לנפש. זה דבר שהוא יכול לחזק את הבן אדם בשעת מצוקה. וזה מצווה גדולה וחשובה שהקדוש ברוך הוא מזמן לידינו. אז מי שמצא בבית עם אשתו, עם ילדיו, עם זה, יש לו הוא לא מרגיש את הכאב. אבל יש אנשים בודדים שמרגישים את הכאב ונכנסים למצוקות מאוד גדולות. מצווה רבה, מצווה גדולה, מצווה מיוחדת בתקופה הזאת לעזור, לסייע, ואהבת לך כמוך, יהי רצון להתקיים בנו, עולם חסד ייבנה.